בשורה התחתונה, בסופו של דבר אתה אמור להגיע להשתוות. שבעיניך, מה הנס הכי גדול שקרה אי פעם בחיי האנושות? ההיווצרות של העולם. אין נס יותר גדול מזה. אבל מצד האמת, זה קורה בכל רגע. העולם לא נוצר לפני איקס שנים כלשהו. הזמן כולו, כל ממד הזמן כולו נוצר עכשיו. עכשיו אנחנו התחלנו את השיחה. אבל עכשיו נשתה לך הזיכרון של מה שדיברנו קודם. מה שאמרתי. איך קוראים לי? אליעד. איך אתה יודע שככה קוראים לי? אתה אמרת לי. מתי? לפני... מתישהו? חודש, כן. אבל לא. אתה עכשיו יודע איך קוראים לי? כי עכשיו נכנסה לך המחשבה שאתה יודע איך קוראים לי. כן. זה עכשיו אחד חדש, כאילו עכשיו יש עולם חדש שבו יש בני אדם שיודעים ידיעות. בן אדם שהולך ברחוב ואומר וואלה זה הבית שלי, עכשיו מישהו הכניס לך זה הבית שלך, באותו מידה יכלו להכניס לך שהבית שלך זה בית אחר. עכשיו זה מפרק לאנשים את הקשרים הרגשיים שלהם. איך אתה יכול להתקשר למשהו רגשית אם הוא רק עכשיו נוצר ורק עכשיו, שניכם נוצרתם עכשיו. שהטביעו בך את המחשבה שאתה מכיר אותו כבר 300 שנה. אבל עכשיו נוצרת בכלל, מה אתה מדבר? בעוד שנה אתה גם הולך לעזוב, בעוד אלפית השנייה אתה כבר הולך לעזוב אותו, זה כבר עולם חדש. תחושה או מחשבה, הטביעו את התחושה שזה נוצר. כן, אבל אתה צריך לדעת שזה רק תחושה. מה האמת? עכשיו יש כאלה שעוד פעם התלוננו. אבל מה האמת? זה באמת ככה. כי גם הזמן נוצר כרגע, לא רק העולם נוצר כרגע, גם המקום, המקום עצמו, הכל נוצר כרגע. כי זה, ולא רק שהוא, עכשיו, אם לומר שהכל נוצר כרגע זה דבר מפליא, אז עוד יותר מפליא לומר ששום דבר לא נוצר גם כרגע. כי מצד האמת, למרות שהכל כביכול נוצר מהעין, כרגע גם הכל עין, הכל גם איננו. נכון? כאילו... במקביל. נכון. ועוד יותר מפליא מזה, רק עין. לא, אנחנו לא במקביל. העוד יותר מפליא שזה במקביל, אבל רק עין. צריך להבין שכמו שיש פה כיסא, ככה באותה מידה בדיוק אין פה כיסא. אבל זה לא רק גם וגם. זאת אומרת, זה גם יש וגם אין, אבל זה גם רק יש וגם רק אין. זה גם וגם מוחלט. מוחלט? שקורה כל הזמן באותו הזמן. אבל זה כל הדברים בו זמנית. זאת אומרת, זה גם קיים, זה גם לא קיים, זה גם רק קיים, זה גם רק לא קיים, וזה גם קיים ולא קיים. כל הדברים בו זמנית. דבר שהוא חסר כל הגדרה, וזה גם מוגדר, וגם לא מוגדר, הכל בו זמנית. וכשאתה בנקודה כזאת שאתה חווה את זה, אז אתה לצורך היום באמת. זאת אומרת באמת, כי מלא אין לך שום שאלה, אין לך בכלל שאלה, מי נמצא באמת? מי שלא שואל האם אני באמת. רוצה לדעת האם אתה באמת או לא? אם יש לך שאלה, אתה לא באמת. מי שנמצא באמת, הדבר האחרון שמעניין אותו זה מה האמת. הדבר שבאמת מעניין אותו זה איך אפשר לשקר שקר מעניין. הוא אומר, בוא נמתוק איזה שקר מעניין, כי מה המהות של המשחק? המהות של המשחק זה לשקר. בוא נמציא זה שקר, נגיד שזה טוב וזה רק כדי שלא משחק מעניין. זה שקר. עכשיו, אם אתה לא נמצא באמת, אז השקר מפריע לך. אתה אומר, רגע, זה טוב וזה רע, אני סובב מזה שזה טוב וזה רע. במקום שאתה אומר, גם השקר לא קיים. לא, כשקר קיים, אבל הוא טוב. משחק, השקר לא קיים. הוא קיים, אבל אתה מבין שהוא, אבל אתה יודע את האמת. כן. עכשיו, אם אתה באמת האמיתית, כשאתה קם בבוקר אתה אומר, איך אפשר לשקר היום? אתה משקר, אבל אתה משקר בשלמות מוחלטת, כאילו. אתה משקר, אבל אתה יודע שזה שקר, שאז זה כבר לא שקר. כן. הרעיון הוא שבן אדם שנמצא באמת, הדבר האחרון שמעניין אותו זה האמת. בן אדם רוחני, הדבר האחרון שמעניין אותו זה רוחניות. בן אדם זה לא יותר מאשר משחק. הוא יכול לדבר על רוחניות, אבל זה לא יותר מאשר משחק. שטות מוחלטת. למה שטות מוחלטת? כי מצד האמת זה אחד בכלל, מה שייך לדבר על רוחניות אם זה בכלל אחד עם הגשמיות, מה שייך בכלל לדבר על אחדות אם זה אחד עם הנפרדות, מה בכלל שייך לדבר על משהו אם זה תמיד גם ההפך נכון. ונסכם את הדבר לגבי הנושא עם ההולדת, שמצד האמת בכל רגע בן אדם אמור לחוות את היום הולדת של היקום, יום הולדת של הקיום, יום ההולדת של ההוויה, יום הולדת של המציאות, בכל אלפית השנייה. ולא רק אתה לא יכול לחגוג יום הולדת כל רגע.
אם אתה תחגוג יום הולדת בכל רגע, אז ממילא לא יהיה כבר שום משמעות ליום הולדת בנפרדות. גם אתה ב... כי בכל רגע אין לך זמן בכלל. כשהכל רע לך, תתרכז. כשהכל רע לך, אז אף פעם לא רע לך. למה? אם תמיד הכל רע לך באותו מידה, אז אף פעם לא רע לך. כן, טוב, אז יש משהו רצוף, אז זה כבר אין שינוי. אין לך שום רצון לטוב. אם תמיד רע לך, אתה אף פעם לא חווה תקווה. מתי רע לך? כשאתה חווה תקווה. אם תמיד רע לך, אז אתה אף פעם לא חווה תקווה. אם אתה אף פעם לא חווה תקווה, אז אף פעם לא רע לך. אז מה, אני צריך פשוט... או להפך, או להפך. אם תמיד טוב לך... לא, אז ממילא נהיה לך טוב. כן. או להפך, אם תמיד טוב לך, אז אתה, עוד פעם, אתה... כאילו בשני הצדדים זה תמיד מגיע לאותו דבר. בכל מקרה, שזה מה שמור לגבי יום הולדת, אם אתה בכל רגע תחווה יום הולדת, זה כמו נגיד שבן אדם אומר, אני אומר תודה. על מה אתה אומר תודה? אם באמת לך טוב, לא היית אומר תודה. אדם שפעם טוב לו, פעם רע לו, אז הוא צריך להגיד תודה. אבל אם תמיד טוב לך, על מה אתה אומר תודה? יש משפט שאומר, ואיזה סרט שאומר, love, אהבה, means you never have to say you are sorry. אהבה פירושו שלעולם לא תצטרך לומר שאתה מצטער. עכשיו, יש לזה שני פירושים, שני מחוברים. הפירוש הראשון הוא, ושני המשמעות שלהם יש את זה באותו סרט. המשמעות הראשונה, אהבה פירושו שלעולם לא תצטרך לומר שאתה מצטער. זאת אומרת, אם פגעת במישהו ואתה צריך לומר לו שאתה מצטער, אז אין ביניכם באמת אהבה אמיתית. אם לדוגמה נגיד, אתה, עכשיו אני עד נגיד דוגמה הולכת ברחוב, נתקל בעמוד, צריכה להגיד לעצמך סליחה? לא, מה, כאילו סליחה, מה, מה, וכן נכנס על עצמי, כאילו מה, אני מאשימה את עצמי, נהיה את עצמי, פחות לא, אני לא צריך להגיד סליחה, לא צריך להגיד סליחה. זאת אומרת, אם אתה צריך להגיד למישהו סליחה, זה כאילו, להגיד לו, אני כאילו מתנצל מה שקרה, כאילו, תקבל אותי, שהאהבה בינינו לא תיפגם, אז אתה אומר סליחה. אבל אם... אתה לא אומר באמת סליחה לבן אדם, אתה כביכול חווה איזשהו חוסר יציבות רגשית מסוימת. באינטראקציה שלך איתו. באינטראקציה שלך איתו, שאתה מפחד כביכול... לא לאבד את האהבה, לא לפגוע באהבה. כן, לא לפגוע באהבה. זאת אומרת שאם הייתה אהבה אמיתית, לא צריך לבקש סליחה. כן. כמו שאתה לא מבקש מעצמך סליחה, אתה לא צריך לבקש סליחה מאף אחד. עכשיו, אותו דבר, אותו דבר גם לגבי תודה, דרך אגב. שאתה אוכל, אתה אומר לך תודה שאכלת? לא. אז אני לא צריך לדעת, אתה אומר תודה. יפה, כי ככל שאתה מרגיש יותר אהבה, אתה לא צריך להגיד תודה. עכשיו, זאת אומרת, לאו, אהבה פירושו שאתה לא צריך להגיד שאתה מצטער. זאת אומרת, אתה אמור לחוות... לא צריך להגיד שאתה אוהב. נכון, זה לשני הצדדים. עכשיו, ויש פה גם את הקטע ההפוך. אהבה פירושו שלא תצליח לומר שאתה מצטער. זאת אומרת, סליחה. זאת אומרת, אם פגעת במישהו, סימן שאתה לא מספיק אוהב אותו. זאת אומרת, אתה אומר, פגעת ואתה אומר, סליחה, סליחה, סליחה. אם היית אוהב אותי, לא היית צריך להגיע למצב שתגיד סליחה. כי מראש היית נזהר לא לפגוע בי. בכל מקרה, הרעיון הוא שבמוחלטות, אף אחד לא פוגע באף אחד אף פעם, ואז אף אחד לא צריך להגיד סליחה, אף פעם לא סליחה ולא תודה. שזה מתחבר, כי אם הכל רציף והחוויה היא רציפה, אז מה שייך להגיד סליחה, מה שייך להגיד תודה, מה שייך להגיד בבקשה. כי אתה גם לא מבקש, זאת אומרת, ואני מדבר ביחס למציאות, לבני אדם אתה יכול להגיד תודה, סליחה, בבקשה, זה חלק מהמשחק. אבל בחוויה שלך, כלפי המציאות, אם אדם חווה, איזה יום טוב היה לי היום, הוא מסכן. אם אדם חווה, הלוואי שהיום יהיה לי טוב, הוא מסכן. אם בן אדם אומר, חבל שהיום היה לי יום רע, הוא מסכן. עוד פעם, נגיד, מה זה נקרא? אמרנו, תודה, סליחה ובבקשה. נגיד, בן אדם כמה בוקר אומר, בבקשה שאני אצליח, הוא מסכן. כי הוא לא אוהב את המציאות מספיק. אחר כך נגיד, הוא מצליח, הוא אומר, וואלה, תודה רבה שהצלחתי. הוא מסכן, כי הוא לא באמת אוהב את המציאות מספיק. אם אתה מתוק, למה אתה צריך להגיד תודה? ואז נגיד שהוא לא מצליח, הוא אומר, סליחה שטעיתי, יש לו את האיסור המצפון, אז הוא גם כאן מסכן. נראה לו שבאהבה מוחלטת אין תודה, אין בבקשה ואין סליחה, כי זה תמיד רציף. אז גם אין בעצם שייכות אם יש לבן אדם תחושה של הודיה פנימית, בלי שהוא יגיד לבן אדם. אז שוב פעם הפרדה, כי אם יש הודיה על אוכל שהוא אכל, על המזון בכלל שיש לו, על מקלחת, על המים, לא משנה. אז הוא מלל. אז עדיין הוא עושה הפרדות כביכול. הוא מלל, הוא מסכן. עוד פעם, אתה יכול לעשות הפרדות בשביל המשחק, אבל אמרתי את זה, שאני רואה בן אדם נהנה, אני מרחם עליו. אני אומר, תראה איזה מסכן הוא. יש לו סיבה למה הוא שמח. במקום שהוא ישמח תמיד, הוא שמח בגלל סיבה. הוא מסכן, הבן אדם הזה מסכן. אז התחושה של ההודיה הזאת צריכה להיות גבוהה בעצם.
נתת לי דוגמה כזאת שסיפרתי לך, חברים שלי שנסעו לאיזה פסטיבל, אמרת לי, מסכנים. בדיוק היום היא דיברה איתי על איזה סבל שהיא חווה עכשיו. בדיוק כאילו נתת את הדוגמה הכי טובה, כאילו נתתי לך דוגמה על מישהו שכביכול אמר לי, וואו, איזה מדהים היה שם, ובדיוק עכשיו כאילו חווה סבל. זאת אומרת, את התחושת הטוב הבן אדם צריך לחוות באופן קבוע, באופן רציף. הוא לא צריך סיבה בשביל להיות... כי אחרת הוא מסכן. שמח. Mm-hmm. זאת אומרת, אתה לא צריך לנסוע לאיזשהו מקום בשביל להיות מאושר, מצד שני אתה גם לא צריך ש... זאת אומרת, אתה לא צריך כלום. זה מה שאתה אומר. אני אומר שאם אתה תלוי בסיבות, אתה מסכן. אתה יכול לבחור להיות תלוי בסיבות, אתה יכול לבחור לשחק, אבל אם אתה תלוי בו, אתה מסכן. אז גם תודה, סליחה ובקשה זה ביטוי לסיבות. נכון. כי אם יש, כי תודה, סליחה ובקשה זה ביטוי לשינוי במצב הרוח שלך. זה ביטוי לסיבות, לסיבות לסבל. או לאושר. כן. ואז בעצם מה שאתה אומר, שהבנת האחדות תביא לחוויה של אושר תמידי. שזה מצב רגשי, לא אושר תמידי. לא, אי אפשר לקרוא לזה אושר, כי זה רציף. אושר זה כשיש סבל, אז קורא לזה אושר. אבל אם זה רצוף, אין אושר לסבל. השורה התחתונה, מי שיתבונן יבין שהיום הוא חוגג, אין לי יום הולדת ויש לי יום הולדת וזה אותו דבר. ושיהיה לכם מזל טוב. תודה.